עובד קשה, זה לא עובד לי, כי תמיד יש לי בדרך עוד מכשול. זה לא נעים לי, ולא טעים לי, ואני לא יודע כמה אסבול. תסכול, כן. אני בכלל לא נהנה. תסכול, כן. זה כבר היה לי בפה. תסכול, כן. הלוואי שעוד אצליח. אני אוהבת אתכם, אבל הכופתעה הזאת לפח. תסכול, כן. למה רק אלמונות? תסכול, כן. אל תיגעו במנות. תסכול, כן. אני לא מצליח לנשום. יש, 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 יש. לא משנה. תקוע בבות, יפית במרות. נו באמת. רק רוצה לאכול ולרבות. תסכול, כן.